مساء الخير للجميع. أعرف طوف لكلام. أني ثابت أبو راس تشافع عير كالانسوا شبه مشلاش إزراخ إسرائيلي بين لعمها فلسطيني إسرائيلي وفلسطيني بشم شتي هزيوت هالي. أني مدبر اتخم اليوم מתוך ההכרה שהן לא שוללות אחת את השנייה. כישראלי אני דורש אזרחות משופטפת ושוויונית. כפלסטיני אני מבקש את סיום הכיבוש של בני עמי. החיים, כפלסטיני אני מבקש את סיום הכיבוש של בני עמי, החיים ללא זכויות בשטחים, תחת שלטונה של המדינה שלי. זה אינטרס עליון לכולנו. אני לא מתיימר לייצג כאן את כלל בני החברה הערבית בישראל, אבל אני כן את הרוב, והרוב הם אזרחים שביחד עם היותם קבוצה של מיעוט לאומי הם חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית, אותה הם רוצים לראות פתוחה, משגשגת וצודקת. אף אחד לא צריך להיות מופתע. רובנו המוחלט הם כאלה. למרות שיש מי שמנסים להשחיר את דמותנו, אני מאמין שבדבריי אני מייצג גם עשרות אלפי יהודים נמצאים כאן ולא נמצאים כאן. מורשתו של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היא מורשת מורכבת לגבינו, אזרחי ישראל הערבים והפלסטינים. רוב חייו של רבין הוקדשו לביטחון ישראל, הן כאיש צבא והן כמדינאי. אבל ברגע האמת הוא ידע לקבל החלטות קשות והכיר בארגון שחרור פלסטין ופתח במשא ומתן לשלום. לא לשכוח את זה. ואולי חשוב מכך, רבין לגבינו היה בעיקר חלוץ האזרחות המשותפת. רבין היה מי שנתן לגיטימציה לשותפות עם האזרחים הערבים ועם כולם בכנסת. הוא הסתמך על קולות הערבים, לא התבייש בכך. אזרח, הוא אמר וגם עשה. עד לכהונתו לא היה דבר כזה. לדאבון הלב, גם לאחריה לא. פשעו הגדול, במרכאות כפולות ומכופלות, היה לא רק הבנת הצורך בעלייה על דרך השלום אשר תוביל להקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, אלא גם העובדה שראה את האזרחים הערבים ככשרים ולגיטימיים. הרצח הנפשע של רבין כוון בדיוק נגד שתי המטרות האלה, נגד סיום הכיבוש ונגד השותפות השוויונית בין יהודים וערבים בתוך ישראל ובארץ כולה. הרצח של רבין ועצירת תהליך השלום שבאה בעקבותיו קטעו בעבורנו, אנחנו המיעוט הערבי הפלסטיני בתוך ישראל, את התקווה ליישב את הקונפליקט בין מדינתנו לבין עמנו. שמו מכשול אדיר במסלול שלנו להשתלבות מלאה בחברה הישראלית. מבחינה זו, האובדן שחווינו היה ועודנו עצום. למרות הכל, ההשתלבות של בנות ובני החברה הערבית נמשכת ומתגברת. יותר צעירות וצעירים ערבים מוצאים את מקומם באקדמיה ובתעסוקה. זה טוב להם וטוב למדינה. לצד זאת, ולמרבה הצער, גלי גזענות שוטפים את הארץ ופוגעים במרקם היחסים ובאפשרות של בניית חברה משותפת במדינה. כאזרח המדינה, אני מודאג ועצוב שלפעמים המנהיגים הפוליטיים, במקום לקדם שיח של הכלה ושותפות, מובילים בעצמם תעמולה של פחד, של שנאה וגזענות נגד האזרחים הערבים.
גם החקיקה שמצמצמת את המרחב הדמוקרטי במדינה פוגעת קודם כל בחברה הערבית, שעדיין מתמודדת עם חוסר שוויון ואפליה, ערב השנה ה-70 למדינת ישראל. אני קורא מעל במה זו לא לפגוע במעמדה של השפה הערבית כשפה רשמית במדינה. הארץ הזאת מדברת בשתי שפות ולא באחד. אני קורא מעל במה זו לא לפגוע במעמדה של השפה הערבית כשפה רשמית, כי הארץ הזאת מדברת בשתי שפות ולא אחד. وطالب بعدم المس بمكانة اللغة العربية كلغة رسمية في الدولة. هذه البلاد تتكلم بلغتين وليست بواحدة. ما بطام شيل مليون وخدسي هزرخيم عربيم مخوفان لكيكار زي مخوفان لكيكار زو عارب باش إلهي خات قدولا هم يش بحفرة يهوديت أومتس بنخنوت لهمشيخ الدركوس الرابل لشلوم. האם יש הבנה? האם יש הבנה שחיים כאן שני עמים? לא עם אחד, אלא שני עמים ששייכים לארץ הזו וחייבים לחלוק אותה לטובת כולם. שלום של שותפות ולא היפרדות. שלום של שותפות ולא היפרדות. האם אתם פרטנר לשלום ושוויון? האם אתם פרטנר לתקווה משותפת? بارس لكولام. شكرا جزيلا.